המחזור השביעי בליגת הבורסה לניירות ערך, מועדון ספורט אשדוד פוגשת את הפועל באר שבע, שתי הנציגות הדרומיות של הכדורגל שלנו. גורדנה הצליח לעבור, גורדנה יכול גם לבעוט מכאן, עדיין גורדנה מסדר את הגוף, הנה ההזדמנות של יחזקאל! איזה כדור גדול משאיר לו רועי גורדנה, פעולה אישית מושלמת, ומה יכול לבקש עוד שחקן רחבה מאשר את ההזדמנות הזו. ואז אולי עם ההגבהה, והכדור שלו הולך פנימה! 1-0 למועדון ספורט אשדוד, שלומי אזולאי, ביצוע מושלם של כדור חופשי, אין יותר מדויק מזה, מתחת למשקוף ופנימה, ביצוע מושלם. ונהדר עם הגב לשער, סגיב יחזקאל, עכשיו מונטרי יגיע לכדור, שלושה שחקנים ממתינים ברחבה, הנה ההגבהה שלו, יחזקאל נוגח פנימה! 2-0 למועדון ספורט אשדוד, דקה 25, איזו נגיחה נהדרת של סגיב יחזקאל, לא מכוסה במרכז הרחבה ונוגח בקלילות לפינה הרחוקה, שיר צדק עם כיסוי רע מאוד, עמד מאחריו במקום לפניו, אפשר לו את הנגיחה הפשוטה, באשדוד ביתרון יוצא מן הכלל אחרי 26 דקות. גודלו לאור דדיה עם ההגבהה שלו, אבל כל כך דליל שם ברחבה. אולי עכשיו הניסיון לא רע של מרואן קאבה, 20 מטרים. עדיין אזולאי. פורד הולך לביתה, והכדור שלו כמעט מכניע את אוהד לויטה, יופי של ביתה ברגל שמאל, הטיה טובה, הולך לרגל שמאל ובועט למסגרת. קאבה שוסוי מנסה עם העקב, מגיע עכשיו לספורי, יש לו ביתה טובה לספורי, מצליח לבעוט, והכדור שלו למסגרת, בשעה טובה, איום למסגרת, תגובה טובה של ג'רפי שראה את הכדור די מאוחר. כן, קודם כל ספורי עושה מה שלא עשו חבריו לקישור לפני כן, אבל ג'רפי פשוט רואה את הכדור ברגע האחרון, יופי של אינסטינקט. אשדוד עכשיו יותר קרובה לשער השלישי מאשר באר שבע לראשון. הנה ביו, בתוך הרחבה, ביו! הצלה גדולה של לויטה, איזה סיבוב נהדר של עזיז ביו, שחקנה של נבחרת אוגנדה, סיבוב מצוין, אבל הבעיטה נעצרת אצל אוהד לויטה. סיום המשחק, מועדון ספורט אשדוד מנצחת 2-0 את הפועל באר שבע, ניצחון ראוי, ניצחון איכותי.